ערב טוב, אנחנו מתחילים. אנחנו רוצים לעסוק היום ביחס לנשים במערל. אולי זה ייתן קריאת כיוון כללית גם. וזה אחרי שכבר עסקנו בעבר בנושא הזה של טעמי המצוות לפי המערל והבנת פעולת המצוות, מצוות תעשה ומצוות הלא תעשה, וגם עסקנו בשבוע שעבר במעלה של היראה והיחסים שבין היראה והאהבה והרצון מול הכפייה והמושג של הרצון להגיע לכפייה או הרצון להתבטל. בתוך זה אולי ננסה להיכנס גם לסוגיה הזאת. הסוגיה הזאת היא סוגיה נפיצה היום. יכול להיות שאחרי שנקרא את המשפטים הראשונים אנחנו לא נרצה להמשיך את השיעור. אתם יודעים שבמערל יש ביטויים שנראים לנו היום קשים לקריאה וכל שכן להעברה ועיכול. אבל ננסה ללמוד אותם ולהבין מה המערל אומר לנו. אז אנחנו פותחים בתפארת ישראל בפרק כוח, שהוא פרק גברי, כוח. ושם המערל מביא את מדרש חז"ל הבא. כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל. סוף סוף מקדימים את הנשים לגברים, אפילו מדרש חז"ל. הזדמנות לדבר על פמיניזם. אז אומר המערל במדרש, כה תאמר לבית יעקב אלו הנשים. ולמה לנשים תחילה? מפני שהן מזורזות במצוות. יפה. מדרש פותח באווירה חיובית לנשים. מזורזות למצוות, נשים, למה אתם משום ככה שהם? כן. אני לא, קודם כל תשימו את, שמתם לב כבר למערל, שהרבה פעמים הציטוטים הם לא מדויקים מהמדרשים. הם כתובים ככה בתור כתיבה כזאת שלו, והרבה פעמים יש, לפעמים אנחנו מתקנים בהערות למטה, לפעמים זה לא בדיוק תיקון, הוא כותב את זה כמין, כמי שמדבר. כל הכתיבה היא לא לגמרי, הרבה פעמים בשפה, נקרא לזה מדויקת, בדקדוק של היום. אנחנו בלשון ימי הביניים, בכתיבה העברית, אבל אני לא יודע איך זה מופיע במדרש, יכול להיות שבמדרש מופיע בצורה מתוקנת, שהן מזורזות במצוות, וככה צריך להגיד לה, הלאה, שהן מנהיגות. אבל בואו נראה את הדברים עוד פעם. אז אלו אנשים, למה לאנשים תחילה שהן מזורזות במצוות? דבר אחר, שהן מנהיגות את בניהם לתלמוד תורה. טוב. אמר רבי תחליפה דמין קלסרין, אמר הקדוש ברוך הוא, כשבראתי העולם לא ציוויתי אלא לאדם הראשון. הרי בציווי שם מופיע שהקדוש ברוך הוא מדבר אל האדם הראשון, חווה לא נמצאת שם בציווי. חז"ל אומרים שהאדם הוא זה שהעביר את המסר לחווה, אבל לא היה מסר ישיר מהקדוש ברוך הוא. ואחר כך מה קרה? עברה וקלקלה את העולם. עכשיו איני קורא לנשים, אם אין אני קורא, כן, אני צריך להגיד, לנשים תחילה הן מבטלות התורה. הרי כבר היינו כבר בסיפור הזה פעם הקודמת, ואת הנשים שמתי פעם שנייה, הם הרסו לנו את העולם. הפעם נשים יהיו בהתחלה, והכל יהיה בעזרת השם בסדר. ולכן כה תאמר לבית יעקב. במילים אחרות, טוב, הכיוון השלישי הוא כבר, צריך להבין אותו, מה היחס אל אנשים, אבל מקדימים את האנשים במעמד הר סיני. יש פה איזו אמירה שעושים פה איזשהו שינוי. יבואו הפמיניסטים ויגידו, יש פה תיקון. העולם התחיל באיזשהו שוביניזם גדול, ומעמד הר סיני יצר מהפך, ומשם צריך להמשיך הלאה, כמובן. אבל המערל הולך ומפרש קודם כל את תנא קמא, אחר כך את דבר אחר, ואחר כך את רבי תחליפה, ולא איך שהיינו מצפים או להבין את המדרש מתחילה. וכך כותב המערל, על הממרה הראשונה שלנשים תחילה שהן מזורזות במצוות, מסביר המערל לנשים תחילה, מפני שהן ראשונות לקבל יותר מן האנשים, כי הקרוב אל החומר הוא מקבל, כאשר ידוע כי החומר מוכן לקבלה, כמו שביארנו כמה פעמים. ואנשים הם חומריות, כן, חומריים ביותר, ולכך הם מוכנים אל הקבלה. בשביל זה סדר העניין נותן, כי כאשר הוא ממהר לקבל, הוא יותר קודם ממישהו מאחר. לכך הקדים אנשים תחילה, וזה שאמר שהם מזורזות במצוות, דהיינו שמקבלים המצוות עליהם. שימו לב,
המהר"ל משנה לנו את המשמעות הפשוטה. אנחנו מבינים מזורזות המצוות, הן מקיימות מצוות ביתר זריזות. מידת הזריזות במסיעת ישרים, אומר, לא, לא הבנת, מזורזות המצוות הכוונה, לא בעשיית המצוות, בקבלת המצוות. כשאתה בא למישהו ורוצה עכשיו להשפיע עליו משהו חדש, אצל נשים יותר קל להשפיע עליהם, אצל גברים יותר קשה להשפיע עליהם. למה? כי נשים הן יותר נוטות אל החומר. לעומת הגברים שהם יותר נוטים אל הצורה. כל דבר יש חומר וצורה, ניתן משל למה הדבר דומה. מה יותר קל לעשות ממנו שולחן? מעץ, סתם עץ חסר צורה, או מכיסא, לקחת כיסא ולהפוך אותו לשולחן. ברור שלקחת כיסא ולהפוך אותו לשולחן, זה יותר מסובך, יש כבר צורה. אתה צריך עכשיו לבוא ולהנדס אותו בצורה אחרת, יש לו כבר משהו שהוא מכוון אליו. אבל משהו שהוא חומר, יותר קל, הרי הוא חומר, זה כל העניין שלו, שהוא מוכן לקבל צורה, אתה יכול לעשות אותו בצורה כזו, בצורה אחרת וכו', יותר קל לקבלה. אומר המהר"ל, כיוון שנשים יותר נוטות אל החומר, אז ממילא יותר מוכנות אל הקבלה, ולכן הקדימו אותם במעמד הר סיני, הן מזורזות למצוות. שוב פעם, לא בקיום המצוות, אלא בקבלת המצוות. כמובן שזה מעלה לנו שאלה, מה המשמעות שאישה יותר חומרית? מה זה אומר שיש לה יותר יצרים? זה אומר שהיא חוטאת יותר, היא מתעסקת יותר בענייני החומר? מה המהר"ל מתכוון? אולי זה מאמר שהמהר"ל שייך את תקופתו של המהר"ל, שנשים היו אנאלפביתיות וכו' וכו', אז ואז ממילא זה לא שייך את תקופתנו. מה? ככה? אוקיי. ואנחנו נעיר על זה הערה ושאלה. אנחנו יודעים שהמהר"ל מדבר תמיד בשפה של מהויות, לא בשפה של... יש ראשונים, ודאי הרמב״ם וכדומה, שנתנו כל מיני הסברים, הרבה פעמים הסברים שהם יותר חברתיים, יותר נתונים לענייני הזמן ולמציאות של הזמן וכולי. המהר"ל כל נטייתו בכל התחום של עולם התורה והאמונה, זה לדבר על מהויות, לא לדבר על כל מיני דברים שהם תלויי חברה, תלויי מציאות. אז כשהמהר"ל בא ואומר שאנשים הם יותר קרובות אל החומר, נכון שלא נוח לנו להסביר ככה, אבל בפשטות כוונת המהר"ל שבהגדרת האישה היא יותר קרובה אל החומר, ולאו דווקא, לאו דווקא סיטואציה חברתית שהייתה בתקופת המהר"ל. כמובן שזה מעלה לנו שאלה, אנחנו לא מבינים את זה היום. היום לכאורה אין הבדל בין גברים ונשים במהות היחס אל החומריות, או יותר יצריות, או יותר מה זה מידות מקולקלות, מה הפשט פה. אז צריך להבין. עכשיו המהר"ל הולך לטפל בממרה השנייה. הממרה השנייה, מה היא אמרה? שנשים יותר, הן מנהיגות את בניהם את תלמוד תורה. טוב, אומר המהר"ל, דבר אחר, בשביל שהנשים הן התחלה לתורה, אם שאינם בני תורה, הן לא מצוות במצוות תלמוד תורה, חייבות ללמוד תורה את הדברים שהן שייכות בהם, כמו הלכות ו... וענייני מוסר וכו' וכו', ולכן הלכה פסוקה היא שמברכות גם ברכת התורה, אפילו, כן, זה לא קשור למחלוקת, אנחנו חמה, ספרדים, אשכנזים, האם מברכים המצוות, או מברכות המצוות הזה של זמן כרמה, כיוון שהן חייבות בעצם ללמוד, או יש להם מצווה ללמוד את המצוות שלהם, אבל אין להם מצוות תלמוד תורה. מה זאת אומרת תלמוד תורה? שחייב ללמוד כל היום, כל מן שיש לך זמן פנאי, אתה חייב ללמוד, בלי קשר עכשיו ללמוד כדי לדעת את המצוות. אז אומר, נשים הם לא בנות תורה, אז איך הם קשורים לתורה? הם התחלה לתורה, כלומר הכנה לתורה, שהן מוליכות את בניהם לתורה. טוב, ואז הוא ממשיך, והרמז בזה, כי האישה הכנה לתורה, כי האישה נותנת לבן את החומר, וכאשר תיתן לו חומר טוב, הוא בעל תורה ושכל זך. וכאשר החומר אינו טוב, אז החומר מונע אותו מן התורה והשכל. הרי האישה היא הכנה מוליכתו לתורה. שימו לב שגם פה המהר"ל לא מפרש כפשוטו. האישה קמה בבוקר, הבעל כבר יצא לעבודה, אז היא זו שדואגת שהבן יצא לתלמוד התורה, היא זו שדוחפת אותו, נותנת לו לאכול, מושכת אותו ללכת ללמוד תלמוד תורה. מה פתאום? זה לא כוונה. אנחנו מדברים פה על מהויות, לא על משהו טכני. האישה נותנת את המוכנות הפנימית, הנפשית,
של היחס או המוכנות לתורה הבסיסי אצל הבן הסגולי. למה? אומר המהר"ל, כי כשנוצר אדם, האישה נותנת את המדרגה של החומר שבו, והגבר נותן את המדרגה של הצורה שבו. שזה כבר מצריך לנו עיון, מה מתכוון המהר"ל, שהאישה נותנת את החומר והאיש את הצורה. הרי חז"ל אומרים ששניהם נותנים את הצדדים הגופניים, ומי שנטיל מהם את הנשמה זה קדוש ברוך הוא, שלושה שותפים באדם. אז מה מתכוון המהר"ל שהוא אומר, האישה נותנת את החומר והגבר את הצורה? לא ברור, אבל הוא ממשיך הלאה ואומר, כיוון שכן, כיוון שהחומר, עכשיו יש גם אמירה שנייה, החומר הוא זה שבו תלוי האם הבן יהיה מוכן לתורה או לא יהיה מוכן לתורה, לכן יוצא שהאישה היא זו שבה תלוי ההכנה לתורה, אז נקדים אותה למעמד הר סיני, במעמד הר סיני. ואנחנו לא מבינים, סליחה, החומר הוא יותר משפיע על המוכנות לתורה מאשר הצורה? למה? לא ברור. כל זה דברים שהם ממש סתומים מאיתנו, אנחנו פשוט לא מבינים אותם. מה רוצה המהר"ל? מה? אומר המהר"ל שהחומר שנותן את האישה ביצירת הבן, הוא משפיע על המוכנות שלו לתורה, לעומת הצורה שפחות משפיעה. למה? למה החומר פחות משפיע מהצורה? לכאורה אנחנו היינו מרפוך. צורה זה המדרגה הרוחנית, זה המדרגה הנשמתית, היינו מצפים שהגבר, אז ממילא ההשפעה שלו תהיה גדולה יותר, וזה הפוך. עכשיו המהר"ל מגיע, אבל אתם מבינים ששוב פעם המהר"ל יוצא מתוך נקודת הבסיס, שהאישה מה שהיא נותנת לילדים, זה את החומריות. למה? היא מוכנה אל החומר, יותר מאשר הגבר שהוא מוכן אל הצורה. ואנחנו ממשיכים. עכשיו אנחנו מגיעים לפירוש של רבי איטל חליפה. רבי איטל חליפה אומר שהקדוש ברוך הוא הקדים את הנשים במעמד הר סיני אחרי הכישלון שהיה באדם הראשון, ששם הוא ציווה קודם כל את האדם והיא הרסה את העולם. אז אני אקדים אותה במעמד הר סיני כדי שלא תהרוס לנו את כל המהלך. טוב, מה הפשט של הדברים? אומר המהר"ל. אמר רבי איטל חליפה, ראוי להקדים הנשים תחילה, וזה כי הגזרה והציווי שבא מן השם יתברך אל האדם הראשון המקבל, דבר זה הוא ברית וחיבור שיש אל השם יתברך עם האדם. כאשר מקבל הברית, כאשר מקבל הגזרה. כן, המהר"ל בעצם מדבר על זה הרבה, שלמעשה התורה היא נקודת החיבור שבין האדם לבין האלוה. זה עצם הברית, לכן זה נקרא ברית. ברית זה אומר שיש משהו באמצע שמחבר בין שני דברים. אז התורה היא נקראת ברית, והתורה היא בעצם החיבור שבין האדם לבין האלוה. וממילא, מפני שהאיש הוא יותר ראוי לברית וחיבור עם השם יתברך מאשר האישה שהיא חומרית, כבר דיברנו על זה שהאישה היא חומרית, אומר המהר"ל, ולכן יותר, האיש יותר קרוב למה? לחיבור אל השם יתברך. לכן ממילא באדם הראשון, את מי הקדוש ברוך הוא ציווה? ציווה את האיש. למה הוא ציווה את האיש? ציווה את אדם כי הוא יותר קרוב אליו, הוא יותר חיבור, יש יותר חיבור. ואין המדרגה כל כך של הנקבה כמו הזכר, לפיכן נצטווה האדם תחילה, לפי שמדרגתו קרובה אל השם יתברך, מפני כך קלקלה האישה, כיוון שהיא יותר רחוקה מן החיבור, אז ממילא, שקלקלה תחילה זאת אותה האישה, למה? כי היא יותר רחוקה מהשם יתברך, ממילא גם היא לא נצטוותה באופן ישיר, וממילא גם חטאה ראשונה, כי היא יותר רחוקה מאשר בעלה לחיבור עם השם יתברך. מאחר שהחיבור של האישה עם השם יתברך אינה במדרגת האיש, הרי החיבור שלה הוא חיבור חסר, וכאשר החיבור חסר, מזה יבוא קלקול שיוסר החיבור. אבל אם כך עולה שאלה, אז למה במעמד הר סיני זה יתהפך? ולמה במעמד הר סיני הקדוש ברוך הוא מקדים את האישה התחילה פתאום? איך אפשר להקדים? אם החיבור הוא יותר אל הגברים, אז גם במעמד הר סיני צריך להיות כאן. מה קורה במעמד הר סיני שמשתנה המצב? שם המהר"ל נותן לנו עוד איזושהי נקודה. אני אנסה לעמוד פה ככה ש... אומר המהר"ל, ודבר זה דווקא, היה דווקא אצל אדם הראשון, כי לא היה מקבל החיבור בשלמות, כמו שהיו מקבלים ישראל החיבור בשלמות. לפיכך אצל אדם היה חיבור לפי המדרגה, קודם האיש ואחר כך האישה.
הכל לפי המדרגה של כל אחד ואחד. אבל ישראל קיבלו החיבור כאשר ניתנה להם התורה, וראיה שנתן לאדם הראשון מקצת מצוות בלבד, ואחר לא היה החיבור בשלמות. אבל ישראל, שהיה להם תורה שלמה, חיבור שהיה להם הוא שלם. לכך ראוי שיהיה הציווי לאישה תחילה במתן תורה, שדבר זה היה חיבור בשלמות. כי האישה אינה כל כך במדרגה, כאשר היא תקבל גזרה, הרי החיבור בשלמות, ואחר כך נצטבר האיש בחיבור במדרגה יותר מן האישה. מה אומר המהר"ל? אומר המהר"ל, אצל אדם הראשון שהוא קיבל רק חלק מהתורה, הוא קיבל רק מקצת מצוות, ממילא, כשאתה נותן רק מקצת המצוות, אז הנתינה היא לפי סדר המדרגה, קודם כל מי שקרוב יותר, אחר כך מי שרחוק יותר. אומר המהר"ל, אבל לעומת זאת, כשהתורה ניתנת לישראל, היא ניתנת תורה שלמה, כיוון שניתנת תורה שלמה, זה הפוך. קודם כל מקדימים את מי שרחוק, ואחר כך מקדימים את מי שקרוב. הבנתם? סינית. אנחנו לא יודעים מה הוא רוצה. מה אומר המהר"ל פה? למה זה קשור אחד לשני? מה הקשר בין זה שישראל קיבלו את התורה שלמה לבין זה שהאישה תוקדם כי היא יותר רחוקה מהחיבור? אבל אתם מסכימים שבעצם בכל שלושת הפירושים של המהר"ל, או שלושת הפירושים שלו לממרות פה, למה האישה הוקדמה במעמד הר סיני, בעצם היסוד החוזר בכולם זה שהאישה רחוקה מהשם יתברך, יותר קרובה אל החומריות, יותר קרובה אל החומר, זה חוזר בעצם בשלושתם. ועל פי זה הוא מסביר את כל שלושת הממרות, מסביר וסתם ולא פירש, לכאורה אנחנו לא מבינים כלום. עכשיו, אתם מבינים שלקחת את פרק כ"ח היום, וללמוד, ללמד אותו, או ללמוד אותו, או לפרסם אותו בחוצות, אני משער שבאולפנות ובמדרשות שלומדים מהר"ל, לא לומדים את הפרק הזה. אחרת מסתכנים פה ב... אז מה רוצה פה המהר"ל? אנחנו מתקדמים הלאה ורואים בפרק למד זין. שם המהר"ל מדבר על המצוות תעשה והמצוות הלא תעשה, ואנחנו יודעים שהאנשים לא נצטוו במצוות לא תעשה. סליחה, לא נצטוו במצוות תעשה, שהזמן גרמה. והשאלה היא למה? למה הם לא נצטוו והגברים נצטוו? אז אומר המהר"ל, פשוט. קודם כל, מה יותר גבוה בקדושה? מצוות תעשה או מצוות הלא תעשה? ברור שמצוות תעשה. הראיה, שכשיש לך עשה מול לא תעשה, עשה דוחה לא תעשה. זאת אומרת שהעשה הוא גבוה יותר. אז קודם כל אנחנו רואים שהעשה הוא גבוה יותר, והלא תעשה זה המצוות הלכאורה הנמוכות יותר. אומר המהר"ל, שתי קדושות יש לישראל, והן מצוות לא תעשה ומצוות עשה. בקדושת מצוות עשה, יותר קדושה בהם ממצוות לא תעשה. כמו שפירשנו זה במקום אחר. כי לכך כל מצוות לא תעשה, נשים חייבות. אשר מציאות הנשים יותר נוטה אל החומר. אבל מצוות עשה, שהזמן גרמה, הנשים פטורות. לכך מצוות עשה, מצוות עשה, דוחה מצוות לא תעשה. והם שתי קדושות שיש לישראל. אז ישראל יש להם שתי קדושות, קיבלו גם מצוות עשה, גם מצוות לא תעשה. מצוות תעשה יותר קדושות מאשר הלא תעשה, הראיה שעשה דוחה לא תעשה, וזו הסיבה שנשים נצטוו בכל המצוות הלא תעשה, כי הן יותר קרובות אל החומר, אבל במצוות עשה לא נצטוו בכולם. למה? כי הן יותר קרובות אל החומר, לעומת הגברים, שהם בעצם יותר שייכים אל הצורה, ולכן נצטוו בכל מצוות תעשה. איזה יופי, אנחנו ממשיכים את הקו, התחלנו בפרק כ"ח, ממשיכים בפרק למד זין, והקו של המהר"ל ממשיך ככה עקבי לחלוטין, כן. הוא לא מסביר למה דווקא הזמן גרמה, אבל כנראה שהמצוות, מכאן אתה לומד, שהמצוות עשה שהזמן גרמה, הקדושה שבהם כנראה, עוצמתית וגבוהה יותר מאשר המצוות עושה שלא הזמן גרמה. יש מצוות שמצוות קבועות, שהן בסיס, נקרא לזה זה לחם, ויש מצוות שהן מצוות שמקפצות. מצוות עושה שהזמן גרמה. כן? טוב. ואנחנו ממשיכים לפרק ממדלד, בקור 3. וכאשר תבין דברים אלו אשר אמרנו, שם המהר"ל מדבר על זכור ושמור. מדוע? יש שם כל מיני שינויים שיש בין דיברות ראשונות לדיברות אחרונות, פרשת יתרו לבין פרשת ויתחנן, בין שמות לבין דברים. המהר"ל מדבר, נעסוק בזה, על ההבחנה שבין בעצם ספר דברים ובין כל שאר הספרים, ספר דברים הוא יותר קרוב אל המקבל. כלומר, ספר דברים הוא ביאור של התורה עצמה.
אבל ביאור של כל ארבעת הספרים הקודמים, כן? הועיל משה באר את התורה הזאת למור, ומכאן מתחיל כל ספר דברים. זאת אומרת, יש פה כבר תהליך שהוא מתחיל בעצם בכלל בדברי משה, שמקבלים אחר כך את הגושפנקה האלוקית, ולכן בסוף זה דבר השם, אבל זה דבר השם שכבר יותר קרוב אל המקבל. יש הרבה דברים שלא נתפרשו בארבע ספרים, הם מתפרשים בספר דברים. המהר"ל קורא לזה, זה יותר קרוב אל ה... כאשר יש לנו ברית, אז יש לנו בעצם צד מסוים שיותר קרוב אל הנותן, שזה האלוה, ויש לנו צד אחד שיותר קרוב אל המקבל, שזה בני ישראל. אז התורה יש לה חלק שיותר אלוקי, ויש לה חלק שיותר, נקרא לזה, שייך לעולם הארצי. הספר דברים יותר קרוב לשם, וארבעת הספרים הקודמים יותר קרובים אל האלוה, אל האלוקות, אל הצד האלוקי. מה ההשלכה? שכשאתה רואה את עשרת הדיברות בשמות מול דברים, כל החילוקים שיש בין שמות לבין דברים, המהר"ל מסביר אותם בהתאם לחלוקה הזאת. זה יותר קרוב אל המקבל, זה יותר קרוב אל הנותן. עכשיו, מה מופיע בשבת? כן? בשבת, במצוות השבת, מצווה הרביעית, מה מופיע בספר שמות, כמו בפרשת יתרו? זכור את יום השבת לקדשו. ולעומת זאת, מה מופיע בדברים? שמור. זכור, חז"ל מפרשים, זה מצוות עשה. שמור זה מצוות, מצוות הלא תעשה שבשבת. או במילים אחרות, זכור זה בעצם הקדושה. שאתה בעצם מקדש את השבת, צריך לקדש את השבת, בזה ניכרת מעלת השבת מימות החול. למה? כי ביום חול אתה לא מקדש את השבת, לא מקדש את הסעודות, ובשבת אתה מקדש. נכון? אז ניכרת השבת לעומת ימות החול. לעומת זאת, איסורי מלאכה, האם ניכר שהאדם, בזה שהוא לא עושה מלאכה, ניכר השבת מימות החול? לא. אומר המהר"ל, כמה בטלני איקה בשוקה, יש הרבה בטלנים בכל ימות החול שלא עושים כלום. יש כמה בטלנים שבטלנים בשבת. קיצור, זה לא, זה שאדם לא עושה עכשיו מלאכה, הלא לעשות לא מעיד על איזושהי מעלה, זה לא ניכר. ההיכר שבין שבת לבין ימות החול הוא בזכור, הוא לא בשמור. אתם מבינים? שוב פעם, אתם רואים את ההבחנה בין העשה ללא תעשה, שהעשה ניכרת בו הקדושה, ואתה לא תעשה שהוא רק מניע, אבל לא ניכרת בו הקדושה. אומר המהר"ל, עכשיו, כאשר תבין דברים אלו אשר אמרנו, אמרתי מה אמרנו, תוכל להבין למה בדיברות ראשונות כתיב זכור, בדיברות שניות שמור, ולא להפך. וזה כי לפי שפירשנו למעלה, כי משנה תורה קרובה אל המקבל, ספר דברים, הם ישראל, ואילו שאר התורה קרובים, דברים קרובים אל השם יתברך, לכך מצוות עשה שיש להם מעלה יותר, שוב פעם אמרנו, קרובים אל השם יתברך, מצוות הלא תעשה, קרובים אל המקבל, דבר זה ידוע. עכשיו המהר"ל חוזר עוד פעם, כבר פעם שלישית על היסוד הזה, כיוון שהנה לנו עוד פעם, פעם שלישית, שהמצוות עשה הם קרובים אל, הם בעצם קרובים אל הנותן, הם יותר במעלה, לכך, אף נשים שחייבות מצוות לא תעשה, אבל מצוות עשה אין נשים חייבות בכולם, והבן זה פעם שלישית. אז יש לנו, התחלנו פרק כ"ח, המשכנו פרק ל"ז, פרק מ"ד, כל פעם זה בסוגיות שונות, פעם אחת זה קשור לעניין של מעמד הר סיני, פעם שנייה זה שתי קדושות שיש בישראל, חלוקת המצוות, ופעם השלישית, זה בהקשר להבדל שבין ספר דברים לבין ספר שמות, או כל ארבעת החלקים. אם אנחנו רק מסכמים, יוצא לנו בעצם איזה מין קו, או שני קווים, יש לנו מצוות עשה, זכור, קרבה יותר להשם יתברך, ספר שמות, גברים. ויש לנו בעצם בצד השני את המצוות הלא תעשה, את השמור, כן? את הריחוק מהשם יתברך, או פחות קרבה, נקרא לזה ככה, ספר דברים, והנשים שיותר קרובות אל החומר. זה בעצם המבנה שראינו פה עד עכשיו, כן. פה. אחורה, זה באתי, זה הקושייה שלי, זה לא פייר שהסתכלת במקור מספר 4, סתם, לא הסתכלת, אבל... זאת אומרת, כל ההשוואה שאנחנו מדברים עליה בין גברים ונשים, היא באה לידי ביטוי בשמור וזכור, בדיבור אחד הוא! אומר המהר"ל, שמור גברים! סליחה, נשים, זכור גברים! אבל הגמרא בשבועות אומרת בדיוק להפך. תניה, זכור ושמור, בדיבור אחד נאמרו, מה שאין יכול הפה לדבר, ומה שאין האוזן יכולה לשמוע. כדרבה דברבה, דאמר רבה דברבה, אנשים חייבות בקידוש היום דבר תורה. דאמר קרא, זכור ושמור, כל שישנו בשמירה, ישנו בזכירה, דאמר נשא הועיל ואיתנו בשמירה, איתנו בזכירה.
אז מה עשה המהר"ל עם הממרה הזאת, שהיא ממרה הלכתית, היא לא ממרה, יש לה השלכה הלכתית? טוב, זה עצמו מה שכתוב אולי, מה שאין הפה יכול לדבר, זאת אומרת, זה החרגה, זה מלמד דווקא על המצב הרגיל. המצב הרגיל הוא שנשים פטורות מעשה של זמן גרמה. פה יש פה איזה מין השוואה, אבל זה עצמו שאלה, למה פה יש השוואה? אנחנו ננסה להתייחס לזה בהמשך. כן? אבל זה משליך על כל ה... יש פה מבנה אחיד, זה לא דברים מפוצלים, יש פה איזשהו מבנה אחיד שהמהר"ל נוקט כאמירה יסודית שנשים יותר קרובות אל החומר, לכן, עכשיו הלכן הזה הוא מתפרק, אחד מהדברים זה השמור והזכור, העשה והלא תעשה, אבל בעצם יש פה יסוד שהוא חוזר על עצמו, נשים יותר קרובות אל החומריות. גמרא אמרה מה שכתוב בדברים ובשמות, השינוי שפה כתוב זכור, פה כתוב שמור, זה לא בגלל שזה שני יסודות נפרדים, בדיוק להפך. בעם ישראל הם שמעו גם זכור וגם שמור, בדיבור אחד נאמרו, ומכאן למדנו שמי שישנו בשמירה ישנו בזכירה, ולכן נשים חייבות גם במצוות העשה של השבת. להפך, זה בא ליצור השוואה, לא בא ליצור הפרדה, כמו שעשה המהר"ל. זה מה שהתכוונת לשאול, נכון? יופי. אז אנחנו, עד כאן פחות או יותר הניסיון, השאלות או הניסיון להבין, יש פה קו במהר"ל שצריך ביאור. אז אנחנו מתחילים, חוזרים חזרה אחורה, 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 למה שלמדנו כבר לפני כמה וכמה שיעורים, בתחילת השיעורים שלנו בתפארת ישראל, בתחילת החורף, וזה מקור 5. למה צריך בכלל מצוות תעשה ומצוות לא תעשה? המהר"ל כותב, דע, כאשר רצה השם יתברך לזכות את האדם, שיקנה הנצחיות על ידי המצוות האלוהיות, אי אפשר שיקנה אותו, אלא רק על ידי שני מיני מצוות. החלק האחד, שלא יהיה משנה את מציאותו אשר נברא עליו, כי אם משנה את מציאותו אשר נברא עליו, הרי יש לו שינוי מה שהוא ראוי למציאות האדם, ויבוא הפסד למציאותו. ואלו הם מצוות לא תעשה, שכל אלו המצוות הם שלא יצא האדם מן מה שהוא ראוי למציאותו. כבעילת איסור, וגזל, וגניבה, וכיוצא בהם מן המצוות. אף כי אנחנו לא נדע טעם המצוות, מכל מקום נדע בהם שכל מצוות לא תעשה, מציאה מן יושר המציאות. על פי מה ששכל מחייב, ביציאה מן יושר המציאות, הוא יפסד ועיבוד אליו, כלומר למציאות. אז המצוות הלא תעשה, מטרתם זה שהאדם לא יצא מן היושר, לא יצא מההתאמה אל העולם הרוחני. ובסך הכל המטרה היא לשמור על כך שיהיה התאמה. מה תהיה התאמה? התאמה, וכמו שהסברנו את זה בפעם הקודמת, שבעצם המצוות הלא תעשה מטרתם לשמר את החומריות שבאדם, את הגוף שבאדם, שיהיה בעצם מוכן לקבל את הערת הנשמה. כן? בעצם לשמר אותו באופן כזה שהוא לא יהיה במצב שהוא לא תואם. אם הוא עכשיו בעצם לצורך העניין אוכל מאכלות אסורות, הוא מתעוות בחומריות שלו באופן כזה שהנשמה לא יכולה להעיר בו. אם אתם זוכרים, דיברנו על המאמר, מעוות לא יוכל לתקון וחיסרון לא יוכל להימנות. מצוות תעשה באות לתת קומה של הערה של הנשמה, רמח קומות של הערה, ומצוות הלא תעשה באות לשמר את הגוף באופן כזה שהוא יהיה במצב שהוא יוכל לקבל את הערה. ולכן ברגע שאדם חוטא באחד מצוות הלא תעשה, יש לו התעוותות, יש לו עיוות, שיוצר מצב שאי אפשר לקבל את ההערה. אם אדם חסר במצוות עשה, אז חסר לו איבר. זה חיסרון לא יוכל להימנות. וזה בעצם ההמשך של הדברים שלו. החלק השני, הם מצוות העשה, שכבר אמרנו שאין האדם במדרגתו האחרונה האלוהית, וכאילו בכוח בלבד, צריך שיקנה השלמות בפועל על ידי המצוות האלוהיות, כמו שהתבר לך למעלה בפרקים הקודמים, שאף אם האדם קונה העולם הזה, הטבעי, החומרי, לא קנה העולם הבא שאינו גשמי, כי אם על ידי פעולות אלוהיות, ועל ידי מזכה אלוהים מבדל. אז בעצם יש מצוות עשה שהן פעולות אלוהיות, שמטרתם בעצם להעצים את הצד האלוהי שבו, ויש מצוות שהן לא תעשה, שמטרתם לשמר את הצד הגופני שלו, שבו שלא יזיק, שלא יפריע, בעצם לאותה הערה של המצוות תעשה. מה רצת לשאול? אנחנו לא יודעים עכשיו למה כשאדם עכשיו בצורך העניין אוכל נבלה, כן? למה זה יוצר עיוות
מלהיות תואם את הממד האלוהי. אנחנו לא יודעים, אנחנו רק יודעים שזה ההוראות, יש פה הוראות יצרן, שתואמות את המציאות האלוהית, אנחנו לא יודעים. אם היה לנו את הידע או את החיבור לעולם האלוהי, היינו מבינים באופן טבעי שהדבר הזה הוא עיוות, הוא יוצר מחסום. אם אתם זוכרים את המשל שהמשלנו, זוכרים? משלנו את זה בעצם, אנחנו נמצאים בתוך בית, ואנחנו רוצים שהאור ייכנס לבית. כדי שהאור ייכנס לבית צריך שתהיו שני דברים. אחד, שהתריסים יהיו פתוחים, חלונות לא יהיו במצב של מחסום, שלא יוכל לקבל את ההערה, ושבחוץ תצא השמש ותאיר על הזה. אבל אם השמש לא יוצאת, אז גם אם התריסים פתוחים, זה לא עוזר לך הרבה, חושך, כמו עכשיו. ואם יש הערה והשמש זורחת, אבל התריסים מוגפים, אז גם כן לא נכנסת הערה. כן, צריך שיהיו שני תנאים. אז בעצם הרמת התריסים, או מניעת הורדת התריסים, זה בעצם המצוות הלא תעשה. שבאות לשמר את הגוף, שהוא לא יהיה במצב של אחירות, שהוא לא יוכל לקבל את הערת הנשמה. והמצב של מצוות תעשה, זה העצמה של הנשמה. העצמה בעצם של הגבלת האור, הגדלת האור, כדי שתוכל להעיר. כן. לא, רגע, לא, את הסוף השיעור טובים, מה עכשיו? רק התחלנו, רגע, לאט לאט. לא הסברתי כלום. אנחנו עכשיו בהתחלה. כל הקושיות, עכשיו תשאיר אותם בצד. סיכמנו את הקושיות, לא הבנו כלום, אנחנו לא יודעים. לא יודע, לא תרצתי, לא הסברתי. אתה צודק. שכל בשפה של המהר"ל, זה החלק האלוקי שבמציאות. בסדר? שג שכל. לא שכל האדם, במובן הזה. עכשיו, השאלה היא, למה צריך את הלא תעשה? נזרוק את הגוף, שיתעוות לו, העיקר לקבל את הערת הנשמה. מה אכפת לנו מהגוף בכלל? מה אכפת לנו מהחומריות? העיקר שהנשמה מתעצמת במצוות תעשה, וזה נגמר הסיפור. הרי בסופו של דבר, אחרי 70 שנה, 80 שנה, 100 שנה, זורקים את הגוף והולכים למעלה, נגמר הסיפור, מה צריך יותר מזה? אז אנחנו כבר יודעים, וזה דובר כבר בהרחבה, גם בשנה שעברה, בתפיסת מה זה העולם הבא ומהו האדם, שהמהר"ל בעצם יושב פה על דברי הראשונים, שהעולם הבא זה עולם התחייה, והמציאות של נשמה מתנתקת מן הגוף, זה תאונת דרכים בעקבות חטאו של אדם הראשון, ומצב זמני לחלוטין, וגם הוא לא לגמרי, יש איזושהי נקודת חיבור שנמשכת כל הזמן, עד התחייה. וכך כותב הרמח"ל במקור 6, בעצם הדברים הללו, אני חוזר עליהם, כי אני יודע שאנחנו לא יושבים עליהם, אבל למדנו אותם בתחילת החורף. אתם זוכרים? לכאורה, כן, אז אני עושה פה תחיית, אני עושה פה תחיית המתים, אז יש פה, ברוך אתה השם, מחיי המתים, אבל לכן אני לא הבאתי פה את כל המקור, למדנו את זה כבר בעצם, כן? אני רק מזכיר נשכחות, מקור 6. הנשמה עצמה, אף על פי שבעצמה היא זכה ועליונה, הנה בי כנסה בגוף החומרי והסתפכה בו, נמצאת גרושה ותחויה מעניינה הטבעי, אל עניין הופכי לו, וכבושה בכוח מכריח, לא תוכל לצאת ממנו, אלא אם כן תתאמץ בכוח חזק מן הכוח המכריחה. מי הוא הכוח המכריחה? האלוה, שגזר שהיא תהיה מחוברת בגוף, ולכן היא לא יכולה לצאת ממנו. וביות שגזר האדון ברוך הוא, שההרכבה הזו של הגוף האדם ונשמתו לא תיפרד מעולם, פירוש, כי הפירוד המיטה אינו אלא הדבר לפי שעה, תחיית המתים, אחר כך צריכה לשוב לגוף, ושניהם יתקיימו לנצח, יחד לנצח נצחים. הנה מוכרח שתשתדל לנשמה ותתחזק, שתהיה הולכת ומחלשת את כוח החושך החומריות, עד שישאר הגוף בלתי חשוך, ואז תוכל להתעלות, הוא יוכל להתעלות עימה, ולאור באור העליון, תחת מה שהייתה מחשכת ונשפלת, היא עימו בתחילה. כלומר, אין לה דרך אחרת מלבד להעצים את עצמה ואת ההערה שבה, בעצם לפעול על הגוף כדי לאפשר את ההערה שלה שתתגלה, וזה על ידי זיקוך הגוף. ועל זה כותב המהר"ל, מעומק עצת חכמותו יתברך, היה לסדר הדברים באופן שאף בהיות האדם שקוע בחומר, בהכרח כמו שכתבנו, יכול מתוך החומר עצמו, ועסק גופני ישיג השלמות, וההתעלות אל הזוך ואל המעלה, ואדרבה, השפלתו תהיה הגבהתו, משם יקנה עיקר וכבוד שאין כמוהו, ביותו הופך את החושך לאור ואת הצלמה ואת הנוגה יזריח. וזה כי שם השם יתברך גבולות וסדרים. גבולות, מצוות, לא תעשה. סדרים, עשה לאדם, בתשמי שישתמש מהם מהעולם בריאותיו, ויהיה אותו הפועל הגופני והחומרי עצמו פועל שלמות, ובו יתעצם באדם מציאות שלמות מעלה רבה, יתעלה בו ממצבו השפל ויתרומם ממנו. וסדר לו סדרים ויגביל לו גבולות, אשר בשומרו אותם יתעצם בו מה שצריך מעלה אמיתית,
וישולל מעניינו כל מה שהוא הרחקה. זאת אומרת, הוא חוזר כל פעם לשני הצדדים. ואילו לא הייתה הגזרה גזורה שימות. על ידי המעשים האלה הייתה נשמה מתחזקת, החושך הגוף מתחלש, באופן שיהיה מזדקח על הסגור גמור, מתעלים שניהם על הדבקות בו יתברך. וכיוון שאדם חטא בחטאו של אדם ראשון, וממילא נוצר מצב שגם תעשה עכשיו את כל המצוות תעשה, אבל לא תעשה, זה לא מתגלה בפועל. בפועל הגוף הוא אחור ולא לא מאפשר את הארת הנשמה וגם לא מאפשר את התיקון שלו, אז אין דרך אחרת מאשר להמית את הגוף, להפסיד אותו בקבר, לתת לנשמה להתחזק בעולם הנשמות, ואחר כך לשוב ולבנות אותו מחדש, כשהעולם כולו יהיה כבר מוכן לדבר הזה, ואז לאפשר לנשמה לזכך את הגוף ולעלות ביחד למדרגות הגבוהות. בעצם, אתם מבינים שבשפה הזאת, של החלוקה של עשה ולא תעשה, אם אדם חסר לו עשה, אז אין לו הערה שלמה. אבל אם יש לו לא תעשה, אחד, הלא תעשה הזה גורם לעיוות שלא מאפשר כניסה של כל הערה. לכן מצד אחד, עשה דוחה לא תעשה, כי ברגע שיש עשה, ברור שעשה זה התכלית, זה העיקר, הערת הנשמה. אבל לעבור הלא תעשה, העונש על הלא תעשה הוא תמיד יותר חמור מעשה. נכון? למה? כי הקלקול הוא גדול יותר. במילים אחרות, אם הגוף לא יתקן את עצמו, או אם האדם לא יעבוד את תיקון הגוף, אין שום משמעות לכל הערת הנשמה וכל המצוות תעשה. זה עשה דוחה לא תעשה מבחינה הלכתית, שאז בעצם לא תעשה לא קיים. התורה הגדירה פה שאין פה לא תעשה, בסדר? כי העשה באמת הוא שייך לעולם גבוה יותר. אבל כשאדם עובר כבר על הלא תעשה, הקלקול הוא הרבה יותר נוראי. לכן האנשים כבדים יותר. למה? כי הקלקול הוא קשה יותר וצריך תיקון גדול יותר. וזה מה שכותב הרמח"ל במקור 7, שהנשמה, אני קופץ טיפה, שהנשמה כל זמן היותה בגוף העולם הזה, שהרע דבוק בו, אי אפשר שיפרד ממנו לגמרי. תהיה גם היא חשוכה ועמומה, אף על פי שעל ידי המעשים הטובים שאדם עושה, קונה היא בעצמה שלמות עיקר, לא יוכל הדבר להיגלות ולא תוכל להזדהר בזוהר שהיה ראוי לה להזדהר כפי העיקר ראו שהיא משגת באמת, אלא הכל יישאר כבוש בעצמותה עד זמן שהיא ניתן להיגלות. אולם אינה עקבה מצידה כלל, מצד הגוף, הוא עצמו מפסיד בזה, וגם היא מפסידה. למה? כי היא לא עושה את הפעולה הראויה לה, שזה בעצם מזכך את הגוף, שהיא זיכוך הגוף, והיא הייתה פועלת אותה, הייתה משתלמת בזה שלמות גדול. אתם מבינים? שיש פה מבנה שהוא מחובר. הנשמה לא יכולה, כן, לבוא ולהגיד, אני מתעצמת בעצמי, יש מצוות עשה, אכפת לי. אין דבר כזה. כי היא בעצמה לא מגיעה לשלמותה, אלא אם כן היא פועלת בעצם בגוף. ולכן יש פה עבודה משותפת. העשה והלא תעשה הולכים פה בעצם ביחד, בשיתוף פעולה, כשכל אחד פועל על משהו אחר. אחד פועל על הכנת הגוף. אחד פועל על העצמת הנשמה, בשפה, לא יודעת כל זה, שפה של עולם המצוות, זה קשור ביסודות, לטהרה, מטומאה, מול הקדושה. הקדושה זה העצמת כוחות החיים, האלוהים. אבל צריך קודם כל טהרה, טהרה גופנית. כשהמקום הוא טמא, הקדושה לא יכולה לשרות בו. יש פה הכנה של טהרה שחייבת להיעשות. עכשיו אם אנחנו מבינים את המבנה הזה, זה מבנה שראינו אותו במהר"ל, בתחילת תפארת ישראל, המהר"ל בנה את זה בצורה מאוד מאוד חזקה. אז בואו נחשוב, מה בעצם כשאדם הראשון קיבל מצוות? חז"ל אומרים, לעובדה ולשומרה, מצוות עשה ומצוות לא תעשה. מצוות עשה מכל עץ הגן אכול תאכל. מצוות לא תעשה מפרי עץ הגן אשר בתוך הגן לא תאכל ממנו. עשה ולא תעשה. הוא כשלעצמו כאדם אחד קיבל גם תעשה וגם תלא תעשה. מה קרה? הכל העסק התקלקל. כי הוא קיבל את הכל. ובעצם האמירה שיוצאת משם זה שכשאדם מקבל את כל התורה, כלומר גם לעבוד על העשה וגם על הלא תעשה, אז בסופו של דבר זה לא יצליח. למה? זה שתי כוחות נפרדים. זה דורש עבודה וריכוז נפרד. וזה מה שכתוב, לא טוב להיות האדם לבדו. ולכן, בעצם המבנה של העבודה התפצל. מה זאת אומרת? יש פה אחד
שנועד לעבוד בעיקר, כמובן שאם הוא יקלקל, הגבר יעבור על מצוות הלא תעשה, הוא יקלקל. אבל עיקר ההשקעה הרוחנית שלו והשקעת הכוחות שלו הם במצוות תעשה. הוא קם בבוקר, צריך להתפלל, הוא יתפלל בזמן, הוא יקרא תשמע בזמן, כל כוחות הנפש שלו עסוקים בעצם בעשה. לעומת זאת, האישה קיבלה את ההשקעה במצוות הלא תעשה. לכן מצוות עשה שהזמן גרמה, שדורשות הקפדה ודיוק ומלא כוחות נפש, פתרו אותה הרנה. אל תתעסקי בלא תעשה, שזה בעצם שמירת נידה וחלה, בעצם העיסוק בכל ענייני הדברים שהחומר דורש אותם. והחומר עוסק בעצם לשמר את הלא תעשה, כדי שישמר מאוזן. זה בעצם חלוקת עבודה שנוצרה בעצם בהר סיני. לפי זה, כשהמהר"ל אומר שנשים יותר קרובות אל החומר, אין הכוונה שהן יותר יצריות, או שיש להן מידות מקולקלות, או שהן יותר תאוותניות וכדומה. נשים יותר, כי זה, שוב פעם, זה דברים טכניים. זה מהויות. המהר"ל מדבר פה על מהויות. אם הבנת טוב את הפרקים הראשונים בתפארת ישראל, תבין מה אני אומר לך. אומר, אבל הוא חוזר את זה 3 פעמים. יש פה עשה, יש פה לא תעשה. יש פה תפקידים שונים כדי להגיע לשלמות, ובעצם האישה קרובה אל החומר יותר. מה זאת אומרת קרובה אל החומר? זה העבודה בעצם שהיא משקיעה בו בעיקר. הקדוש ברוך הוא בא ואומר, זה התפקיד המרכזי שאת תתני בישראל. כדי בסופו של דבר שנבנה את הקומה השלמה, אתם תעבדו על זה. זאת תהיה רמת ההשקעה שלכם, והמאבק שלכם, וההתמודדויות. והגברים, אתם תעבדו על העשה, הם יותר קרובים אל הצורה, הם יותר קרובים לתיקון של הנשמה, וזה יותר לתיקון בעצם של כוחות הגוף. זו הסיבה, כפי שאמרנו, שבעצם מצוות נידה, כשרות, איסורי שבת, יותר שייכים אל הבית. ממילא, עכשיו אתם מבינים שזה המושג נותן ומקבלת. האישה יותר קרובה אל המקבל. מה זאת אומרת קרובה אל המקבל? כי הגוף, כל עיקר עבודתו, זה להיות מוכן לקבל את הערת הנשמה. אין לו מצד עצמו הערה. כל עניינו זה להיות בחינת מקבל. עכשיו, אנחנו מזלזלים מאוד בערך של הדבר הזה של בחינת מקבל, של בחינת התבטלות, העולם היראה שדיברנו עליו שבוע שעבר. אנחנו נמצאים בעולם שהוא לא תמיד היה ככה, אבל עולם שמאוד מאוד רואה ערך בפעילות אקטיבית. ביצירה, בעשייה. ולכן, כשאתה בא ואומר על משהו מסוים שעיקר עבודתו זה בעצם להגיע לרמה של מוכנות כדי לקבל, העבודה הזאת היא נחשבת מזולזלת, היא חזמה, לא עושים פה כלום. ולכן, זה מזולזל. אז אם אתה רוצה להעריך את הנשים, צריך שיהיה להשוות אותם לעבודת הגברים, שמה שגם הם יהיו פועליות ויצרניות ויעשו את מצוות תעשה. אבל למעשה, כמו שכותב גם הרמח"ל, עיקר בעצם, זה נכון שהקדושה של הנשמה יותר קרובה, יותר גדולה מהחומר. אבל בעצם מעלת האדם היא בהיותו מזקק את החומר. ומעלה, מסוגל להעלות אותו ולקבל את הערת הנשמה. יש פה מדרגה גבוהה יותר במובנים מסוימים, של עבודת הטהרה מול עבודת הקדושה. שאנחנו היום פחות מבינים את הערך שלו. אנחנו נמצאים בדור שעבר 2000 שנים של גלות, שבעצם הצדדים של הטהרה, אנחנו בכלל עסוקים בהם. בזמן המקדש, עיקר העבודה והמתח הדתי היה לא בעולם הקדושה, היה בעולם הטהרה, בטהרת הגוף, בכל עבודת הגוף, בצד של הטומאה והטהרה, והקדושה הראשונה, שקורא לה המהר"ל, קדושת החומר. זה עיקר מעלת האדם. זה שיש נשמות גבוהות, יש גם מלאכים. עיקר עבודת האדם זה איך הוא מתקן את החומריות. לכן, במעמד הר סיני, כשהיה מתן, ניתנה תורה לאדם הראשון, שזה תורה חלקית, נראה, האדם קודם, כי באמת זה חלקי. מה זאת אומרת? אין אפשרות לתקן עד למטה. אבל כשאתה מקבל תורה שלמה, זאת אומרת, תורה שמטרתה לא רק לקבל את הערת הנשמה בעיקר, אלא בעיקר בזרוש והלכים גם את העולם הגופני לתיקון, אז הנשים קודמות, כי הן יותר קרובות אל החומר. והתיקון פה צריך להיות תיקון שלם, לא תיקון חלקי שבסוף זאת אומרת מתפרק לו. למה הוא מתפרק לו? כי אם אין מי שמקבל תפקיד עצמאי לזיכוך החומר, החומר נשאר בחיעורו,
וכשהוא נשאר בחירומו, גם הנשמה אין לה משמעות. אין שום משמעות להערת הנשמה כשהגוף, הגוף לא מוכן לקבל את ההערה שלה. ולכן יש פה תורה חלקית של אדם הראשון, מול תורה שלמה של מתן, של מתן תורה. אז יש פה בעצם, אני רוצה להשלים עד הנקודה, ואז אחרי זה תשאל, כי אנחנו צריכים תמיד לסיים בזמן, ואני כל פעם מקצר את הדף יותר, זה לא עוזר. מה קורה בשבת? שבת זה עולם השכר. רמז לעולם השכר. נכון? שבת מעין העולם הבא, האלף השביעי, העולם המתוקן, העולם שבו מקבלים את השכר בעקבות העבודה. שם אנחנו מוצאים אמירה של חז"ל, שמי שישנו בשמו, ישנו בזכור. יש השוואה במעמד, במעמד של הגברים והנשים, בעולם השכר. למה? יש בעצם שני סוגים של חלוקות. יש חלוקה, דיברנו על זה גם קצת במערל, יש חלוקה שהיא חלוקה או הבדלים שהם הבדלים גנטיים. זאת אומרת, הבדלים של מדרגות. כשהמערל מדבר על אומות העולם מול ישראל, הוא אומר, זה מדרגות חיים שונות. זה לא אותה מדרגת חיים. אם אנחנו מדבר על האדם מול הקוף, אז הקוף הוא בעצם במדרגה, נקרא לזה מדרגת חיים, של הופעה גם של אלוקות, נמוכה יותר מאשר האדם. כן? לעומת זאת, יש חלוקה אחרת שנקראת חלוקת תפקידים. נתנו לזה בזמנו משל בעולם הביולוגי של האדם, שכל תא בגוף יש לו את כל המבנה הגנטי שווה אחד לשני. אין הבדל בין תא המוח לבין תא הלב ובין דעתה שאתה תוציא אותו מהציפורן של אותו אדם, מבחינת הקוד הגנטי הוא אותו קוד גנטי, או במילים אחרות הוא במדרגת אדם. אלא שזה התמיין, פירוש התמיין, קיבל תפקיד להיות תפקד בתור ציפורן, בתוך המערך הכללי של הגוף, וזה קיבל תפקיד להתמיין להיות תפקיד תא לב, וזה את המוח. אבל במבנה הכללי הסופי, ברגע שכל אחד עושה את תפקידו, כל אחד נמצא, או התוצר הסופי הוא, שהוא קיבל צורת חיים של אדם, במדרגת אדם. זה לא במדרגת הקוף. הציפורן של האדם מתפקדת במדרגת אדם, לא במדרגת קוף. ולכן צורת השכר, במרכאות, היא שווה. כל אחד יתמיין את תפקיד שונה. זה ההבדל בין, כשיש לנו הבדלים גנטיים, תיקח את הגנטיקה של הקוף, תיקח את הגנטיקה של האדם, הם שונים, לבין שאין הבדל גנטי, יש חלוקה של תפקידים. ההבדל בין גויים לישראל, שהגויים קיבלו שבע מצוות, ועם ישראל קיבלו תרי"ג מצוות. זה הבדל מהותי של מדרגת חיים שונה. בעם ישראל החלוקה בין גברים ונשים היא חלוקת תפקידים. נפקמינה, אישה שמולידה בן, הבן חייב בכל המצוות. למה? אבל היא חייבת רק במצוות העשה של הזמן גרמה, היא לא חייבת יותר זמן. כי היא שייכת בזה, עד כדי כך שייכת של שיטת רבנותם וראשוני האשכנז, חלקם, יכולה גם לברך על זה, כי היא שייכת בזה, למרות שהיא לא מצווה, אבל היא שייכת במצווה הזאת. זאת אומרת, במילים אחרות, גם בה יש את הקוד הגנטי הזה. אלא מאי? היא בתפקיד, בפועל, כרגע, מתפקדת בתפקיד הזה, כי כדי ליצור מצב שתהיה פה עבודה שלמה, חייב שתהיה את חלוקת תפקידים. אם כולם יעשו גם את הלב וגם את המוח וגם את הציפורן, אף אחד לא יעשה כלום, לא יצא מזה שום תוצר. יש פה חלוקת תפקידים. רגע, כי הלא תעשה זה עיוות. אם אתה מעוות את הלא תעשה, תתקלקל. אבל זה לא ההשקעה המרכזית שלך. אתה מבין? זאת אומרת, בסופו של דבר, השקעת הכוחות היא לא שם. השקעת הכוחות שלך היא במצוות עשה. אתה יושב פה עכשיו ולומד תורה. זה אמירה. יכלת עכשיו להשקיע בדברים אחרים. בסדר? עכשיו, ברור שבסופו של דבר יש עבודה משותפת וכו' וכו', יש יותר מזה. אתם מבינים שלפעמים, כיוון שהקוד הגנטי הוא שווה, לפעמים, כמו שאמרנו גם אז, יש מצב שכאשר תא מסוים לא מתפקד, אז תא אחר אפשר לקחת אותו ולמיין אותו מחדש. בשפה של התוספות, שהוא שואל, איך זה שדבורה הנביאה הייתה שופטת את ישראל? לא התפקיד שלה. אבל כשגברים לא עושים את תפקידם, אז נשים יכולות לעשות את תפקידם.
למה? כי הם במדרגת חיים, אותה מדרגת חיים. פשוט קיבלת תפקיד אחר בדרך כלל, ועכשיו לא מתפקד, אז אני מתפקד במקומך. מה לעשות? כי בסופו של דבר זה רק חלוקה טכנית, זה לא חלוקה מהותית. זה בעצם אמירת היסוד. ולכן, כשמגיעים לרגע של חלוקת השלל, אין הבחנה בכלל בין מי שישב על הכלים לבין מי שיצא למלחמה. אם לא יהיה מי שישב על הכלים, זה שיצא למלחמה לא יצליח במלחמה. אין מה לעשות. זה חלוקת תפקידים שהיא נצרכת. מצד שני, ברור שכיוון שכן, אז זה חלוקת תפקידים. וממילא ברגע קבלת השכר, כולם שווים. כמו שכתוב בשמואל, כי חלק היורד במלחמה, כי חלק היושב על הכלים, יחדיו יחלוקו. וזה חוק ומשפט לישראל עד היום הזה. זה בעצם מה שקורה בשבת. בשבת, שמור וזכור, גברים נשים. בדיבור אחד נאמרו, להגיד לך, זה לא חלוקה מהותית, זה חלוקה טכנית, שבאה בעצם לתת את האפשרות לעבוד על הדברים, כל אחד במקומו. זה ההבנה של הדברים, של מה זה הכוונה של נשים קרובות אל החומר, זאת אומרת, יש להם פה עבודה שעיקרה עסוק בתיקון העולם החומרי, וזו עבודה שבמובנים מסוימים, ודאי בתפיסות הפנימיות הקבליות, גבוהות יותר מאשר העבודה של העצמת הקדושה. שם נמצאת בעצם המעלה של האדם לעומת עולם המלאכים. אנחנו לא נמצאים בדור שמבין את זה. יותר מזה, אנחנו בכלל, כפי שאמרתי, עבודת הטהרה, טהרת הגוף, היא משהו שחסר מאוד מאוד בעבודה שלנו. אנחנו היינו היום בתקופות של מקדש, אז כל עבודת הטהרה הייתה תופסת מקום מאוד מאוד מרכזי בעם ישראל, במיוחד בענייני הבית, אבל לא רק. וזה משהו שאנחנו צריכים להבין את מעלתו, ואנחנו לא מבינים עדיין את מעלתו, אנחנו מדברים, אנחנו לא באמת מבינים מה זה העבודה הזאת. אבל אם אני רק אסכם, כיוון שבאמת הגיע הזמן, חכמי הדורות השתמשו הרבה פעמים במושגים שהיו בימיהם. המהר"ל משתמש פה במושגים, הוא לוקח יסודות שהם יסודות קבליים, פנימיים, אבל תמיד הוא השתמש במושגים שהם מושגים פילוסופיים אריסטוטליים. המושג של חומר וצורה הוא מושג אריסטוטלי. אתה הרבה פעמים כשאתה קורא אותו, אתה מבין אותו במובן מסוים. המהר"ל מנסה ומתאמץ להעביר לך את המסר הפנימי במשך כמעט ספר שלם. לא ברור שהוא מצליח, כי אנחנו לא תמיד, אנחנו קוראים את הדברים וקוראים אותם הרבה פעמים במושגים, שמושגים שעלולים להטעות אותנו. זה אחד. שניים, כשאנחנו כבר משתמשים בהם בדור שלנו, בלי להבין את מהויות המושגים, אלא ישר אותם במושגים החיצוניים, אז אנחנו גם טועים וגם מתאים וגם מקלקלים, ועלולים לגרום גם כן לחילול השם. אז לכן, כשאנחנו לומדים את המהר"ל הזה, אנחנו צריכים להבין אותו לאשורו, מה הוא מתכוון שנשים יותר קרובות אל החומר. מקווה שהסברנו ככה את הדברים, וזה יתחבר לכם גם למעלה של היראה מול האהבה, וגם ליסוד הזה של המצוות תעשה והלא תעשה, והחלוקה שביניהם, וחלוקה גם בכל אדם. אם היה לנו מספיק זמן ולא היה לנו מספיק זמן, אין לנו מספיק זמן, וידעתי שלא יהיה, הייתי מביא לכם תשובה של הרב קוק מאוד מאוד יפה, לא מפורסמת, שהוא מדבר על החלק האם שבו. בכל אדם יש את שני הצדדים, בסופו של דבר. הרבה פעמים הוא עובד על שני הצדדים, בסופו של דבר. יש השקעה מרכזית. מה לעשות, גבר אוטומטית ישקיע בצד של מצוות תעשה הרבה יותר מאשר במצוות הלא תעשה. אבל אם אין השקעה, יש, ולפעמים יש זמנים מסוימים, הרב קוק מדבר על זה, כשהוא מדבר על הבת שלו, שולח לה מכתב, הוא אומר, יש זמנים מסוימים שאני עובד על החלק האם שבי, חלק של האמא שבי, שהוא חלק של עבודת ההתבטלות, שהיא מרכזית מאוד, ויותר עוצמתית בנשים מאשר בגברים. אנחנו עוצרים כאן, שיהיה ערב טוב.